אנחנו לא מגיעים מהרקע הזה, אתם גדלתם על זה, אתם גדלתם על מורשת קרב, גדלתם על יום הזיכרון. אני כשעמדתי בצפירה כל יום הזיכרון, הצטמררתי. אני אמרתי, וואו, אני שייך למערך הזה. עמדת בצפירה גם לפני הצפירה עשתה? לא. לא? לא. זהו, זה משהו שחשוב, שצריך להבין. שוב, אם הייתי ברחוב וזה, כן. ברגע שאתה נכנס לצבא, אתה מקבל מושג שנקרא ישראליות. אתה מרגיש חלק. היום אני עומד ביום הזיכרון, אני עומד... אני מרגיש, אני עמדתי שם וכאילו, זה עשה לי את זה. זה זאת אומרת, זה, אתה זה מרגיש, היה חלק ממני. אתה, אתה אומר לי, אם אני מבין נכון, חילונים מפספסים את עצם העובדה שאנחנו לא מרגישים חלק מהישראליות, לא. מהאתוס הישראלי. לא. ואז אתם באים ואומרים, ש... בואו תיכנסו לזה בשלב הצבא, ואנחנו אומרים, בדיוק, מה זה, מה אתם החרדים, רוצים? בדיוק, ואז החרדים, ולא רק, ואז החרדים גם מאוד מפחדים מזה.